שלום, אני אנדי רם, אני הולך לדבר על הקשר בין ספורט ליזמות, בין להיות ספורטאי ליזם ומה שביניהם. אני אנדי רם, לפעמים מתבלבלים, הייתי לפני כמה זמן בתחנת דלק, המתדלק עצר אותי, והוא זיהה אותי ואמר לי, רגע, זה אתה? ההוא? מהאם, מהביחד? ואני כל כך מבסוט שהוא מזהה אותי, ואני יוצא מהאוטו, הוא אומר לי, יוני, אני יכול תמונה? המון מתבלבלים ביני לבין יוני ארליך, על הקריירה מאוד מאוד ארוכה, שעשינו ביחד, אני אספר בקצרה כמה דברים שעברנו כדי להיות אנדי יוני בסוף. לפני שאני מתחיל, הייתי בן שבע, ישבתי בבית מול הטלוויזיה, וראיתי ווימבלדון. ווימבלדון זה בית המקדש לטניס, תחרות הכי חשובה בעולם. אני רואה בטלוויזיה את בוריס בקר, סטפן אדברג. אגדות של טניס שגדלתי עליהם, ילד קטן בן שבע, רואה ווימבלדון, אמרתי לעצמי, הלוואי, גם אני יום אחד יזכה להשתתף בווימבלדון. באותה תקופה אבא שלי לוקח אותי לאצטדיון ברמת השרון לראות גביע דייוויס. גביע דייוויס זה המונדיאל של הטניס, נוסע שם מירושלים לרמת השרון לאצטדיון הגדול, רואה את עמוס מנדוף, שלמה גליקשטיין, גלעד בלום, הכוכבים הכי גדולים של אותה תקופה, רואה אותם עומדים על הקו, שומ� הלוואי גם אני יום אחד אזכה לייצג את ישראל בנבחרת. 20 שנה אחרי זה, לא רק שיצא לי להשתתף בווימבדון, יצא לי גם לזכות בווימבדון. ובנבחרת, לא רק שיצא לי לייצג את ישראל בנבחרת, היום אני מחזיק בשיא ההופעות בנבחרת, חיוני ארליך. חלומות מאוד מאוד גדולים, שהיו נראים לי אולי בלתי אפשריים כשהייתי ילד קטן ומאוד מאוד רחוקים, שכן יצא לי להגשים. דרך מאוד ארוכה שעברתי כדי להגשים אותם, בגיל חמש נולדתי באורוגוואי. בגיל חמש עליתי לישראל, לירושלים, התחלתי לשחק טניס כבר בגיל חמש, אבא שלי היה שחקן עבר אה, בכדורגל, נפצע שלושה ניתוחים, הוא עשה בברך, נכנסו לו בברך, הוא לא רצה שהבן שלו יהיה כדורגלן, הוא רצה שתהיה רשת שתפריד ביני לבין היריב, ככה הגעתי לשחק טניס. מגיל צעיר הייתי ספורטאי מאוד מאוד נחוש. בגיל 13 קיבלתי את ההחלטה הכי משמעותית בחיים שלי, עזבתי את הבית, עברתי לפנימיה למכוהני ספורט אה, בווינגיץ', שם אה, בעצם הבנתי בגיל 13, שאני רוצה להיות שחקן טניס מקצוען, ולא מספיק להתאמן כמה שהתאמנתי בירושלים, מבחינתי זה היה מעבר מחויבנות למקצוענות. מחוג של טניס שהתאמנתי שעה, שעה וחצי כל יום בירושלים, עברתי לוינגט להתאמן שש, שבע שעות כל יום, שם בגיל שלוש פגשתי את יוני בוינגט, שלימים נהיה הפרטנר, השותף המיתולוגי שלי, שעברנו קריירה מאוד מאוד ארוכה ביחד, עם אליפויות עולם שזכינו, באליפות אוסטרליה הפתוחה, ועוד הרבה הישגים, הגענו באיזשהו שלב ב� למספר אחד בתור צמד אה, בעולם. אה, עברנו דרך מאוד מאוד ארוכה מגיל 13 ביחד. גיל 13 עד גיל 21 בווינגייט, ואז הקריירה המקצוענית שלי. פרשתי מטניס בגיל אה, 30 וכמעט 5. בשנת אה, 2014, סוף שנת 2014, החלטתי שמספיק לי מהטניס. אה, רוצה לגדל את המשפחה קצת, להיות עם אשתי, שאני איתה מגיל אה, 15, אנחנו 25 שנים ביחד, נטו חמש שנים. החלטתי שאני רוצה קצת לבלות טיפה יותר זמן משפחה, פציעות, והחלטתי לפרוש. ביום שפרשתי מטניס, החלטתי שאני, 30 שנה התעסקתי בטניס, אני רוצה לעשות דברים טיפה שונים. אני רוצה לעשות דברים, יזמויות, עסקים, דברים שלא קשורים כל כך לטניס, והלכתי לעולם של יזמות. הפכתי להיות יזם, הייתי שותף מנכ"ל בחברת סטארט-אפ, ליוויתי יזמים, עד היום אני מלווה יזמים. אחד הדברים שגיליתי בעולם היזמות, שהפכתי להיות יזם, להיות יזם ולהיות ספורטאי, מקצוען, ספורטאי עם החלום להיות מקצוען, זה בדיוק אותו דבר. זה אותו דבר, זה מקביל אחד לשני. אנדי רם בתור ילד עם החלום הגדול שלו, זה אותו יזם שיש לו את החלום הגדול לשנות את העולם, או להפוך איזשהו מקום, את העולם הזה למקום יותר טוב, זה בדיוק אותו דבר. לכל יזם או ספורטאי יש את החלום הגדול הזה. העליות והירידות שהיו לי בתור ספורטאי, חווים אותן בעולם היזמות. יש המון המון עליות. וירידות, לפעמים אתה מנצח טורניר, אתה מפסיד סיבוב ראשון, אתה מצליח תקופה יותר טובה, פחות טובה, העונה היא כל כך, כל כך ארוכה, ואין אחד בעולם הזה, לא פדר, לא ג'וקוביץ', לא נדע, אף אחד, שהקהרה שלו הייתה ככה. כל שחקן, כל יזם בעולם שהוא מתחיל, זה רכבת הרימליות וירידות, וצריכים בכל אחד מהתחומים האלה להיות מאוד מאוד חזק, באופי, במיוחד בירידות. להמשיך, אני קורא לזה לנקר, הספורטאים הכי טובים בעולם. כל הזמן מנקרים, מנקרים, מנקר, ציפורי כל הזמן מנקרת בעץ, מנקרת, מנקרת, עד שעושה את החור בעץ, מגיעה לאוכל שלה, וככה היא שורדת, זה בדיוק ככה. הספורטאים הטובים בעולם מפסידים סיבוב ראשון, מפסידים סיבוב שני, לא משנה, ממשיכים לתחרות הבאה, ממשיכים, ממשיכים, העונה היא ארוכה, רואים איזו מטרה מאוד גדולה באופק, והם נלחמים ועושים הכל כדי להגיע אליה. וזה בדיוק יזם, יזם בתחילת הדרך שלו צריך הרבה מאוד כסף, הולך לג כסף בתור טניסאי שצריך לממן את כל הנסיעות שלו לחוץ לארץ, ת, אם זה הטיסות והמלונות והמאמנים וזה המון המון הוצאות, בתור ילד צעיר שבא ומבקש מספונסר כזה או אחר, מן הסתם לא הרבה התייחסו אליי כי עוד לא ראו את אנדי רם זוכה ווימבלדון, עדיין לא ראו את הג'קפוט, את אנדי רם שמרוויח ומן הסתם ראו את אנדי רם שהוא עדיין מתאמן, שחקן ברמה הארצית, אולי מצליח פה ושם לגרד תחרות בחוץ לארץ. וגם יזם, בתור יזם בהתחלה המלחמות, שאתה הולך ואתה שומע המון פעמים לא ולא ולא, צריך להמשיך ולנסות עד שאתה שומע את הכן. יחד עם החלום שלך, שלא ייתנו לך להזיז את עצמך. בתור טניסאי, ספורטאי, שמעתי המון המון פעמים גורמי מקצוע שאמרו לי, אנדי לא שחקן, אנדי לא יצליח, שיוותר, שילך. המון פעמים שמעתי אחרי שעמוס מנסוף פרש, האגדי, אמרו לא יהיה לנו טניס יותר בישראל. כל כך הרבה רעשי רקע שליליים, ששמעתי שאם הייתי מקשיב להם כנראה לא היה אנדי רם, אנדי יוני, אותו דבר בתור יזם. בתור יזם אתה הולך ואתה מנסה כל הזמן את הדרך שלך, אתה הולך איתה, תשמע המון פעמים. זה לא ילך ככה, אולי תשנה, למה אתה צריך את זה לטניס, תעשה את זה לגולף, למה גולף, תעשה כדורסל, אם היית עושה ככה. המון המון אנשים כאלה, צריך להמשיך עם הפשן שלך, עם האמונה, ללכת בדרך הזאת. המון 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 קווים מקבילים ביזמות, כמו בטניס, כמו להיות ספורטאי. אתה חייב להיות מאוד מאוד גמיש לשינויים. אחד הדברים שגרמו לאנדי יוני להיות גמיש לשינויים, הפכו את אנדי יוני למה שהם. התחלתי בתור שחקן יחידים, הבנתי באיזשהו שלב מאוד מוקדם בקריירה שלי, שאני טוב ביחידים, אבל אני הרבה יותר טוב בזוגות. הרבה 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 יותר טוב בזוגות, ועשינו כל מה שאכלנו כדי להצליח בזוגות. קיבלנו החלטה, אמנם התחלנו את הקריירה שלנו בתור שחקן יחידים, הבנו בשלב מוקדם בקריירה, בקריירה שלנו, בהכרה המקצוענית. שאולי כדאי שנתמקצע בזוגות, ניקח את הזוגות ונהיה הכי טובים בעולם, וזה מה שעשינו. אותו דבר יזמות, יזם שהולך עם איזשהו חלום והולך איתו בראש בקיר, לא תמיד יצליח. לפעמים צריך לדעת שיש לך איזו נקודה שהתחלת עם איזשהו סטארט-אפ, הסטארט אפים הכי גדולים בעולם, הכי מצליחים, התחילו בכלל עם כיוון אחד, ושינו כיוון כי הבינו שהדבר הזה אולי יעבוד יותר טוב. זה מאוד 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 דומה. אחד הדברים, מן הסתם, שאני חושב שכל ספורטאי וכל יזם, צריך את זה באופי, בנשמה שלו, זה לעבוד קשה, אין קיצורי דרך, לא קיים דבר כזה מחר בוקר, קיים יש לי רעיון, עוד יומיים אנחנו עושים את האקזיט. האקזיט לא בא כל כך מהר, האקזיט בא בתהליך שהוא מאוד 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 ארוך, צעד צעד, לאט לאט, אני קורא לזה בטניס נקודה נקודה. מסתכלים על הדבר הבא, על השלב הבא, לא מסתכלים על האקזיט כל כך מהר, אנחנו מסתכלים מה השלב הבא, מה השלב הבא, הנקודה הבאה שתביא אותנו לעבר התוצאה. אז העולמות האלה הם מאוד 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 דומים, להיות יזם, להיות ספורטאי. אחד הדברים שאני מאמין, ובזה אני אסיים בסיפור הזה, זה שיזם טוב צריך צוות מאוד מאוד טוב סביבו. יזם טוב חייב צוות מגובש, צוות איכותי, צוות חיובי, שיקיף אותו, שרק איתו... הוא יצליח, וככה גם ספורטאי. אני חושב שכל ספורטאי בעולם מקיף את עצמו עם אנשים מאוד מאוד איכותיים. אם זה רונלדו, מסי, לברון ג'יימס, פדר, ג'וקוביץ', לא משנה מי אתה, אתה תמיד מקיף את עצמך עם אנשים טובים שאתה סומך עליהם, שאתה מאמין בהם, שיביאו אותך לאן, שיביאו אותך. יוני ואני הקפנו את עצמנו תמיד עם צוות מאוד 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 גדול של אנשים פיזיותרפיסטים, שני מאמנים, מאמני כושר, פסיכולוגי. תמיד היה צוות מאוד מאוד גדול של אנשים שסמכנו עליהם, שה אני חושב שאני מדבר על צוות ועל קבוצה, צוות מנצח, צוות, המילה צוות, Team באנגלית, אתם יודעים מה זה? המילה Team באנגלית צוות, מה הראשי תיבות של Team? Together, everybody achieve more. וזה משהו שלקחתי אותו בתור מוטו אליי, לחיים שליווה אותי, שצוות מנצח זה צוות שעובד ביחד, זה צוות שאין בו אגו, זה צוות שיודע להביא הרבה פרגון לתוך הצוות, ואני חושב שאני מדבר על צוות, ואני מתרגש שאני מדבר על זה. זה כי זה מכניס אותי, מחזיר אותי לצוות הכי חזק שהיה לנו, זה נבחרת ישראל בטניס. נבחרת ישראל בטניס, היינו קבוצה שאם לוקחים אותנו על הנייר, שחקנים אחד-אחד מפרידים אותנו, אנחנו הנבחרת הכי חלשה בעולם. הביחד של הנבחרת הזאת, שנדבק כל כך טוב משנת 2003 והלאה המון שנים, זה, הבאנו המון המון פרגון לנבחרת. הבאנו משהו שלא היה קיים לפני זה בנבחרות ששיחקו לפנינו, הבאנו המון המון פרגון לנבחרת. הוצאנו את האגו מהנבחרת. החבר'ה הצעירים שנכנסו לנבחרת, הגדלנו אותם, העצמנו אותם, נתנו להרגיש שווה בשווים כמו כל שאר שחקי הנבחרת, ואני חושב שהדבר הזה עשה פלאים. המשחק הכי זכור לי בקריירה שלי, ששואלים אותי, זה שנת 2009, שנבחרת רוסיה הגיעה לישראל, רבע גמר גביע דייוויס, נבחרת רוסיה, מעצמה של טניס, מגיעה לישראל, ישראל ורוסיה. על הנייר, זה, זה שני ענפי ספורט שונים לחלוטין בטניס. הם זכו בגביע דייוויס עשרות פעמים. מספר אחד בעולם, שנה אחרי שנה יש להם. זו מעצמה של טניס, לא קשורה לישראל. הם באו לארץ, איגוד הטניס ראה שיש פה פוטנציאל עצום לעשות כסף על הגב של השחקנים שלו, אז הוא שלח אותנו לטבח לשחק בהיכל נוקיה. היינו רגילים לשחק ברמת השרון, 5,000 איש, שלח אותנו לשחק מול 11,000 איש. התרגשות מטורפת ביום הראשון של ההתמודדות, דודי סלע והרי לוי מנצחים את השני משחקי היחידים שלהם, אנחנו מובילים 2-0 על רוסיה, אם יוני ואני מנצחים ביום שבת את המשחק לזוגות, אנחנו עושים היסטוריה ומעפילים פעם ראשונה בהיסטוריה לחצי גמר בגביע דייביס. אפשר לתאר לעצמכם איזה לחץ עובר לי בגוף שאנחנו מובילים 2-0, הולך למלון לילה לבן, אני מסתכל על התקרה כל הלילה, ומלא מחשבות קופצות לראש, מלא מחשבות בלתי נשלטות. מה יהיה? אם אני מפסיד את המשחק הזה. מה יהיה? איך אני חוזר עכשיו ועומד מול התקשורת ככה שהולכים לפרק אותי, כל העיתונים לוזרים, אכזבו, אין מצב שאני עומד מול התקשורת. מה יהיה אם אני מנצח את המשחק הזה? גם עכשיו עוד כאלה קופצות לראש. נחגוג במועדון שם של חבר שלי, נביא שמפניות, ירימו אותי על הכתפיים, שיגעון בישראל, כולם. לילה לבן, אחד הדברים שאני עושה כדי להתפקס בימים כאלה, עד היום אני עושה את זה, זה המון דמיון מודרך. עוצם את העיניים, מתרכז בס באותו רגע, שתיים, שתיים, אנדי, שוויון, איך אתה מחזיק את הכדור, וככה אני ממש, נקודה נקודה, מדמיין לעצמי בראש, קם בבוקר של המשחק, נוסעים לנוקיה, רבע שעה לפני המשחק, אני מדבר עם יוני טקטיקה, מדברים, מרוכזים, מה אנחנו הולכים לעשות מבחינה טקטית, יש לנו פה צ'אנס בלתי רגיל, אני שומע פתאום, 11 אלף איש מעליי ככה, מתחילים למלא את האיצטדיון. 11 אלף איש, פרפרים בבטן, התרגשות. אנחנו יוצאים לכיוון האיצטדיון, למשחק, ואנחנו צר כדי לנצח את המשחק ולעשות היסטוריה. כל הנבחרת שלנו שם עומדת, דוחפת אותנו, הקהל הישראלי, כולם, כחול לבן, צעקות, שירים, וכולם דוחפים אותנו. אנחנו מנצחים מערכה ראשונה בקלות. מנצחים מערכה שנייה עוד יותר בקלות. מערכה שלישית, אנחנו שוברים את הרוסים, ועוד משחקון אחד אנחנו עושים היסטוריה. אני עומד על הקו להגיש, אני עומד על הקו להגיש את המשחקון האחרון. איך שאני בא לזרוק את הכדור, קופצות לי מחשבות מפגעות לראש, בלתי נשלטות, אני חושב על הניצחון יותר מדי קדימה, ואני אומר לעצמי, הם הביאו את השמפניה מהחדר הלבשה, הרבהנו אותה נגד עין הרע מתחת לספסל. ואיך שאני חושב על זה, עד שהיא מתחילה לירעוד. אני מתחילה לירעוד, עד שהיא מתחילה לירעוד, אני בא לזרוק את הכדור ואני אזרוק אותו לקהל בטעות. אני נשבר, חמש לכל, מפסידים את המערכה השלישית, שבע, שש, מפסידים את המערכה הרביעית, שש ארבע, הפסקה שתי דקות, דבר עם יוני בחדר, אלבשה עוד פעם טקטיקה, יוני, בייבי סטפס, נקודה נקודה, לאט לאט, בוא נחשוב צעד צעד, לא יותר מדי על התוצאה, ואנחנו יוצאים לכיוון האיצדיון, למערכה החמישית והקובעת. כל הקהל, הקבוצה שלנו דוחפת אותנו, כולם בטרור, מתחילים את המערכה החמישית והקובעת, 1-1, 2-2, 3-3, 4-4, 5-4 לנו, נקודת משחק שלישית, אני עומד על הקו, סאפין, שהיה מספר אחת בעולם מגיש. ואני אומר לעצמי, רק תכניס את הכדור למגרש, אנדי, רק תכניס אותו למגרש. ספין מכה את הכדור, אני רק מכניס את הכדור למגרש. ספין מכה עוד מכה, יוני מחזיר אליו, הוא מכה את הוולי האחרון החוצה, מחטיא אותו בסנטימטר, ואנחנו עושים היסטוריה. מגיעים לחצי גמר היסטורי בגביע דייוויס, 11,000 איש אחרי המשחק שרים את ההמנון ושרים את ה... בקולי קולות, שרים, אנדי יוני, אנדי יוני. ששאלו אותי אחרי הקריירה, מה הרגע הכי גדול שלי בקריירה, אם זה זכיתי בווימן או רולנד גרוס, אליפות או סטאר, אז זה הרגע הכי גדול שלי בקריירה, ש-11,000 איש, תחשבו שמגיל שבע, חלמתי לייצג את ישראל בנבחרת. 20 ומשהו שנה אחרי זה, 11,000 איש צועקים את השם שלי, לא יכולתי לבקש יותר. חבר'ה, תודה רבה רבה רבה.